שלום, הסרטון הבא הוא בגזירה לפי הגדרה. צריך לגזור את הפונקציה שורש שלישי של x בנקודה 0. אז גזירה לפי הגדרה בנקודה, ובואו נזכיר את הנוסחה. הנגזרת בנקודה x זה הגבול h שואף ל-0, f של x ועוד h, מינוס f של x, חלקי h. עכשיו, אנחנו צריכים לגזור בנקודה 0, אז הנגזרת בנקודה 0, איפה שיש x, תציבו 0. זה הגבול h שואף ל-0, f של h, כי x שואף 0, מינוס f של 0, חלקי h. עכשיו, הנגזרת בנקודה קיימת עם הגבול קיים. אז בואו נראה. אם הגבול קיים או לא במקרה שלנו, אז זה h שואף ל-0, f של h, אמרנו זה שורש שלישי של h, כן? f של משה זה שורש שלישי של משה, אז זה שורש שלישי של h. f של 0 זה 0. אז יש לי שורש שלישי של h חלקי h, תמיד זה 0 חלקי 0, אבל אני שם לב שיש לי צמצום, כי שורש שלישי של h זה h בחזקת שליש, h זה בעצם h בחזקת 1, ולכן הגבול של הדבר הזה זה h שואף ל-0. אני צריך לעשות כאן חוקי חזקות. אני מזכיר לכם ש-a בחזקת n חלקי a בחזקת m זה 1 חלקי a בחזקת m פחות n. אם אמרתי את זה, אז עכשיו בעצם יש לנו 1 חלקי h בחזקת 2 שליש. עכשיו, h בחזקת 2 שליש, אני יכול לכתוב אותו בצורה של h בחזקת שליש, כל זה בריבוע. יותר נכון, האמת, אני אקח את זה הפוך. h בריבוע בחזקת שליש. והסיבה שאני עושה את זה, היא שאני משיף את f ל-0, אז החלק פה בפנים, h בריבוע, שואף ל-0 פלוס, כי זה בריבוע, זה 0, אבל בריבוע זה 0 פלוס, בחזקת שליש זה ממשיך להיות 0 פלוס. אז יצא לי 1 חלקי 0 פלוס, שזה אינסוף. מה שאומר לי שהנגזרת בנקודה הגבול לא קיים. הוא קיים במובן הרחב גם, רק במובן הרחב הזה. הגבול קיים במובן הרחב. מה שאומר שאין נגזרת, אבל זה נקרא משיק עם שיפוע אינסופי. זהו, פה אנחנו מסיימים. הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, ביי.